חבריי, בוגרי המכינה, כולם, זו הזדמנות חדשה לדבר בפניכם, חדשה ישנה, לפני 7 שנים עשיתי את זה מדי פעם. ברוך השם, אנחנו זוכים עכשיו לחזור למכינה, לי זאת התרגשות גדולה מאוד. הרב חיים יצא ללמוד, ואני תופס את מקומו, ובעזרת השם, באלו נחזור ביחד, אבל היה מאוד חשוב שהוא יצא ללמוד, ויהיה לתלמיד חכם. אנחנו עברנו את פסח, וראש חודש, ראש חודש אייר. חודש אייר מכונה במלכים, שלמה המלך, כשהוא בונה את המקדש, הוא בוחר את ירח זיו, הוא בוחר את חודש אייר בכדי לבנות את המקדש. ולא בכדי. זיו, במילים פשוטות, זיו זאת הערה, הערה פנימית, זיוו של הצדיק, זאת הערה שמאירה את הפנים החוצה. וכל חודש אייר, עם מלא החגים שיש בו, זה חודש שמה שמאפיין אותו זה אין בו כלום. יש בו את ל"ג בעומר, אין בו כלום. אלא ההערה הפנימית של קדושתם של ישראל, שבאה לידי ביטוי דרך החגים, חגי דרבנן של חודש אייר. ואם במקדש עסקינן, אנחנו בפרשיות שבוע שמדברות על הפלא הגדול ביותר של מקדש, ויקרא פקודי ויקרא צו, שאלה פרשיות שמדברות על הקמת המשכן ועל סדרי העבודה במשכן. הנה אנחנו מגיעים לפרשה, ליום השמיני, שבת שעברה, שבוע שעבר, ליום השמיני, היום שבו קורה דבר מדהים, השראת שכינה. השראת שכינה זה פלא גדול. השראת שכינה זה אומר שיש מלמעלה ומלמטה קשר. יש צינור שמחבר את הלמעלה ואת הלמטה. בצינורות האלה יש גם שמות. יש צינור אחד שנקרא מנורה. כמו שאומר הרב, מנורה 7 קנים, 7 חוכמות, את כל החוכמה, ויונקת מהחוכמה האלוקית, ואת כל החוכמות בעולם היא מביאה לו ברכה. השולחן מביא ברכה לכל הכלכלה העולמית, כל הפרנסה העולמית, כל הצרכים החומריים של האדם. ברכה מאת השם, צינור, ברכה מאת השם, דרך השולחן, יוצא לכל האנושות. לא רק לעם ישראל, אנחנו לא רק מסתכלים לעצמנו. החיים שלנו זה להיות, החיים הלאומיים שלנו הם באמת באמת להיות עם דאגה בינלאומית שאין כמותה. ויש את מזבח הקטורת גם, מזבח הקטורת הוא ביטוי של קטורת, קיטרה, קשר, חיבור. חיבור שבא כתוצאה מזה שלוקחים את כל סממני הקטורת, כולל החלבנה, לוקחים את כל סממני הקטורת, מחברים אותם ביחד. יש חיבור, יש השראת שכינה, משהו חדש, מיוחד במינו קורה. ויש בתוך המקדש כהנים. כהנים זה החיילים, זה צבאות השם. דרך אגב, זה המקור של המושג לצבות צבא, זה כהני המקדש. הכהנים, יש 24 משמרות של כהנים, כל כהן 2 שבועות בשנה, יש משמרות של, יש מעמדות של ישראל, ובעצם כל עם ישראל שותף, שותף, שותף. וזה אירוע מאוד מיוחד להיות שותף באירוע המיוחד הזה שנקרא בית מקדש. ויש שם דבר מיוחד, כהנים מקריבים קורבנות, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. יש כאן איזשהו ביטוי מאוד מיוחד של ערבות הדדית. אני הכהן, אני לא כהן.
אני הכהן, אני אחראי, אני אעשה את העבודה שמוטלת עליי, ותדע לך שאתה תקבל מזה ברכה גדולה מאוד. ובתוך כל מה שאמרתי, יש גם משברים. צרעת למשל, פרשת שבוע, תזריע מצורע, רוב הפרשה, רוב הפרשיות עוסקות באמת בסוגיה, בוודאי פרשת מצורע, בסוגיית המצורע. מצורע זה משבר. מצורע זה אדם שלא הלך בתלם הישראלי. תלם הישראלי הוא טהרת הלשון. אני חושב שכשהחפץ חיים החליט לכתוב את הספר שלו, הוא ראה שהאומה מתעוררת לתחייה. אז הוא אמר, אם האומה מתעוררת לתחייה, אנחנו חייבים גם לדאוג שיהיה לה שפה נקייה. והוציא את הספר שמירת הלשון. הדבר הזה הוא באמת מדהים. אומה מלכותית, כשמה שהרב זיהר, אומה מלכותית שעושה פעולה מלכותית של השראת שכינה באומה בארץ, והשראת השכינה הזאת צריכה להיות נקייה, נקייה, נקייה. אם יש שם לשון הרע, קטסטרופה, יוצא מחוץ למחנה, בשקט, בדד ישיר. יחס שאין כדוגמתו. היחס הוא לא יחס משפיל, זה לא עונש. זאת אמירה בלתי נסבל לנו שיגברו לנו מאחרי הגב. ואי אפשר שלא לציין בתוך האירוע הזה, אי אפשר שלא לציין את המשבר של הפרשה הקודמת, בפרשת שמיני, את המשבר של נדב ואביו. ביום השמיני, כשהכל מוכן, השמחה גדולה, נדב ואביו באים מקריבים אש זרה אשר לא ציווה השם אותם, יורדת אש מן השמיים ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם וימותו לפני השם. בקרובי הקדש, שני הקדושים, שני הגדולים, מה היה להם? מה נפל להם שהם פתאום לקחו אש והדליקו? זה לא בסדר? הגמרא בעירובין סדר ג' אומרת שמותר אש, להדליק אש על ידי עדיות. נדמה לי שהמילה כאילו מצווה מן העדיות. מצוות אש על ידי עדיות. כלומר מלמטה. אז מה הבעיה? הבעיה היא שאם אתה לא מדליק, אם אתה לא מדליק את האש על פי הצו האלוקי בדיוק, קטסטרופה. אש של מטה, ראינו את זה במשכן, אש של מטה מכוונת נגד אש של מעלה. ונביא במשפט הבולט שלנו במפינה, אש בוערת בחזה, שיעור רבית ואורו, אש בוערת בחזה, היא צריכה להיות מכוונת כנגד אש של מעלה. כשהיא מכוונת כנגד אש של מעלה, אז קורה דבר מאוד מאוד מיוחד. אש מלמעלה מתחברת, או בתשונו של רבי יהודה הלוי, בצעיתי לקראתך, לקראתי מצעתיך. או בלשון של, של, של חלומו של יעקב, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. ולא שתי סולמות, מלאך של העולים, מלאך של היורדים, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. הרב קוק באורות הקודש, כנס טיפה יותר לעומק, אומר שמה שעשו, מה שקרה במשכן זה היה הפרדת יסוד אבא מיסוד אימא. יסוד אבא זה היסוד הנותן, ויסוד אימא הנקבי זה היסוד המקבל. הם צריכים להיות מכוונים אחד כלפי השני. אבל אפשר להיות עם הרעיונות הכי גדולים. אם לא מכוונים את יסוד אבא ויסוד אימא לה, בקשימו של הרב, קורה קטסטרופה. באמת יש דעות מה זה היה שם, שטויי יין, גלויי ראש, לא שמעו למשה, לא הורו הלכה לפני רבה. כל הדעות באות ואומרות רעיון מאוד מאוד מרכזי.
הם, היה להם אקסטזה פנימית של רצון להיות קשורים, אבל לא בחרו לעשות את הדרכים שהקדוש ברוך הוא אמר. והאחריות שלנו היא להתקדם, היא לחבר אש של מעלה עם אש של מטה. וההצלחה הזאת גורמת לברכה גדולה להשראת שכינה ולהופעת שכינה בישראל. שניתן לכולם ברכה, שיהיה לכם חודש מבורך, שמחה גדולה ושבת שלום.